רבותי היקרים והצדיקים, רבנו נחמן בן פייגה כותב בליקוטי עצות, עיקר היהדות זה פשיטות ותמימות, והכוונה ללכת עם השם, לדעת שהשם עושה הכל, הוא מהווה, הוא מקיים את כל המציאות כולה. באנו לפה, איך אומרים, לעשות תיקונים. והתיקונים האלה הם מאוד חשובים לנפש שלנו. וצריך להבין שהכל זה רק לטובה. הכל, ממש הכל. גם אם בעיניים שלנו זה נראה רעה, זה רק לטובה. אין רע יורד מן השמיים, כך כתבו חז"ל בגמרא. ויותר מזה, כתוב בפירוש, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. פשיטות ותמימות, אמונה פשוטה בהשם, זה הדבר הכי גבוה שיש. הגאון רבי ששון מרדכי, זכר צדיק קדוש לברכה, היה מגדולי המקובלים, והוא פעם סיפר סיפור שהיה איזה בן שנולד למשפחה ירושלמית. כן, בירושלים נולד איזה בן צדיק, מתוק. אבל התינוק היה בוכה יומם ולילה. כל הזמן בוכה, כל הזמן בוכה, בוכה, בוכה. ההורים כבר השתגעו, לא ידעו מה לעשות. לא יכלו לישון. האבא לא יכול לקום כבר לעבודה. האמא מותשת. פנו ההורים לרופאים. לרופאים מומחים. עשו לו בדיקות, אולי כואב, יש לו כאבי בטן מיוחדים, אולי יש לו איזה משהו גדל שם ולא יודעים, חס חלילה. אבל לא מצאו שום דבר. כלום. אבל הבכי לא פוסק. הלכו לחכמים, הלכו לבעלי סגולות, נתנו להם כמיעות. רבותיי, שום דבר לא הועיל. התינוק הזה לא נתן להוריו מנוחה, לא ביום ולא בלילה. לא בחול, לא בשבת, כל הזמן היה בוכה. היה צורח, רבותיי, אתם יודעים מה זה תינוק שצורח. ואלה לא יודעים מה לעשות. לא יודעים מה לעשות. החיים במחיצתו של הילד הזה נהפכו לסיוט. אבל סיוט מתמשך, רבותיי, זה יום, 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 כל הזמן בוכה. עד שהגיעו מים עד נפש. וההורים התחילו לכעוס, ממש. התחילו לריב ביניהם, התחילו לכעוס על הילד, ולא, תינוק, תינוק, מה לעשות, השם מרחם. אבל זה באמת דבר משהו מאוד קשה. יום אחד, אמא שלו הלכה לקנות בשוק, ככה בדרכה מצא על מתחת ככה לאחד הבסטות, כן, בשוק מחנה יהודה. היא ראתה איזה דף גדוש באותיות קודש. ככה היא הלכה, ראתה אותו, ראתה אף אחד לא מרים אותו, הרימה אותו. והיא לא ידעה לקרוא. אמרו לה שזה דף קדוש מחומש שבלה, וכנראה נקרא ואף לפה. אבל היא, אתם יודעים, הצדיקות של פעם, אלה שהן היו מנשקות את המזוזה עוד, כן? נשקה את הדף, ואמרה, הדף הזה מתורת משה רבנו, פעם ראשונה אני מחזיקה דף של ספר של חומש. אין לה ספרים בבית, אין להם, לא יודעים לקרוא ולכתוב. אני מאמינה שהדבר הזה, השם שלח אותו, את הדף הזה, והוא יושיע את הילד שלי יותר מכל הכמיעות. כשהגיע לביתה, נקטע את הדף, הוא היה מלא אבק. כן? נקטע אותו, והניחה אותו בחרדת קודש, ככה מתחת לכרית של התינוק. ואמרה ככה, ריבונו של עולם, אני אישה פשוטה, אני לא יודעת לקרוא ולכתוב.
אבל אני יודע שהדף הקדוש הזה, זה מתוך התורה הקדושה שלך. יהי רצון שואיל כקמיע עבור בני שלא יפקה יותר. שיפקה מה שצריך, אבל שלא יפקה, יצרח כל היום. רבותיי, באותו רגע, אפלה ופלה, באותו ערב לראשונה בחייו, התינוק הזה שקע בשינה רגועה, ומאותו זמן, כן, מאותו זמן, חל שינוי מפליג בהתנהגות שלו. הבכי והצרחות והיללות החליף חיוך, שאיר את הפנים שלו, הפנים נהיו מאושרים. אבל ככה הבחין בשינוי, שאל את שחל אצל הבן שלו, שאמר לאשתו, איך פתאום יראה לנו כזה נס? היא במקום לה, כן, במקום לענות, ניגשה למיטת התינוק, הוציאה את ה... את ה... מתחת לקחת את הדף של החומש, הראתה לו ואמרה לו, תראה איזה קמיע, מצאתי איזה דף מאיזה חומש, ככה אמרו לי, תראה איזה יופי, תראה מה הגודל של תורתנו הקדושה, תראו איזה פשיטות ותמימות. האבא כשידע קצת לקרוא נחרד, תגיד, הוא אומר לה, מה השתגעת? את יודעת שהדף הזה עם פרשת כי תבוא, היא עוסקת בקללות, תראי מה כתוב, בבוקר תאמר מי ייתן ערב, ובער מי ייתן בוקר, מפחד לבביך. וכל הכללות כתובות בדף הזה. טוב, זה אמר, תביא לי את הדף, אני הולך לרב. האישה החבירה והצטדקה, אני לא ידעתי מה כתוב בו. אבל תראה, הדף מהתורה הקדושה הזאת, כן? אני לקחתי אותו ואמרתי שבזכות זה יהיה רפואה שלמה לבן שלי. ותראה, השם שלח לו רפואה שלמה. זה הלך לרב, כן, לרב רבי ששון מרדכי. אמר לו, תראה מה זה כוחה של אמונה תמימה. תשאיר דף מתחת לראש שלו, אשתך הצדיקה הזאת, הפכה את מידת הדין, את כל הכללות שבתורה, לברכות. וזה בזכות האמונה הפשוטה והתמימה של האישה הזאת. רבותיי, רבנו כותב, תמימות בפשיטות, תזכרו. זרוק את השכל לפעמים. קורא לך משהו, אתה לא יכול לעשות כלום. אין לך שום, אתה לא יכול לקמבן שום דבר. זרוק את השכל. נכנסת לאיזה חוב, צריך לשלם אותו. זרוק את השכל, אל תכנס לי עכשיו איך אומרים? לעצבויות, או למרירות, או... תדע שיש השם, הוא פועל. כן, קיבלת איזה, חס חלילה, איזה חולי. תפלל להשם, תפל בעצמך. מאידך גיסא, תדע שהכל מאת השם. כל צרה שבאה לאדם, כל צרה, צריך ללכת בפשיטות ובפנימות. לדעת, אני יודעת השם. אתה עושה הכל. אתה אבא שלי. אתה יודע מה טוב בשבילי. יהי רצון, רבותיי, שנעשה כמצוות רבנו ב... הסעיף הזה בפתי עצות, עיקר היהדות זה אמונה, ללכת בפשיטות ותמימות, לדעת שהשם עושה הכל. יהי רצון שנזכה לפשיטות ותמימות, אמן כן יהי רצון.